זה שתמיד אני מרגיש פה חריג, מרגיש כמו אריק. איך זה שתמיד אני מרגיש פה בריק? איך זה שתמיד אני מרגיש פה כמו ילד, תמיד מרגיש חסר תועלת? איך זה שסגורה פה הדלת? אסור להיות חלש, תחת השמש אין חדש, על בית מקדש, על קורבנות. איך זה שתמיד אני מרגיש פה קיצוני? איך זה שתמיד אין פה מקום גם לרצוני? והכל תמיד נמדד פה באימו ציוני. איך זה שפותרים פה הכל באלימות? שתמיד דושים פה ציוט, כבר לא סופרים פה תמימות. אסור להיות חלש, תחת השמש אין חדש, על בית מקדש, על קורבנות. הפחד שוב לוקח, לניצחונות אין ריח, והסיכוי תמיד בורח בין האצבעות. לניצחונות אין ריח, והסיכוי תמיד בורח בין האצבעות. הכל בעצם נורא פשוט, כל סכסוך שיש לבן אדם עם אדם אחר, כל סכסוך שיש לקבוצה מסוימת עם קבוצה אחרת, הדרך לפתור את הסכסוך הזה היא אף פעם לא באלימות, היא אף פעם לא בדיכוי, היא אף פעם לא בכיבוש. התייחסות אלימה תמיד מובילה להתייחסות אלימה, זה לא כלל שקשור למדינות ולסכסוכים לאומיים או דתיים, זה כלל זהב בחיים של כל אחד, ומפה נגזר הכל, מפה נגזר כל, נגזרת כל תפיסה וכל מחאה כנגד התנהלות כזאת ואחרת. בשיר הבא אני מגלם שתי דמויות, דמות של אבא ודמות של בן. מה למדת בגן היום?
ילד נחמד שלי. מה למד בגן היום, ילד מתוק שלי? ארצנו היא זבת חלב, ירושלים של זהב, כל עוד בלב אב התקווה להיות כמו באמריקה. זה מה שלמדתי, כי זה מה שלימדו. גן היום, ילד מקסים שלי. מה למדת בגן היום, ילד מתוק שלי? שכל בני האדם שווים, נוצרו בצלם אלוהים, בתוך ליבם כולם טובים, חוץ כמובן מהערבים. זה מה שלמדתי, כי זה מה שלימדו. שלימדו. מה עוד למדת בגן היום, ילד מתוק שלי? מה למדת בגן היום, ילד מתוק שלי? לימדו אותנו שסמים הם ממכרים ומסוכנים, ושמי שמפריע בשיעורים קבל כל בוקר ריטלין. זה מה שלמדתי, כי זה מה שלימדו. זה מה שלמדתי, כי זה מה שלימדו. עוד דבר אחד, תשאל אותי. מה למדת בגן היום, ילד מתוק שלי? מה למדת בגן היום, ילד מתוק שלי? שאם מנהיג חולם חלום והוא רוצה לעשות שלום, זה מצוין, זה טוב מאוד, רק שלא ישכח ללבוש אפוד. זה מה שלמדתי, כי זה מה שלימדו. זה מה שלמדתי, כי זה מה שלימדו.